שפתחה מהתנור פרחי כרובית ממולאים עם בשר, ירקות, שמן זית ורוטף טעים. פרחי כרובית יותר בריאים, טעימים וקלי הכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. הרתחתי סיר גדול עם מים, פירקתי כרובית גדולה ככה לפרחים, השריתי בחומץ, שאם יש חלילה תולעים שמיצו החוצה, בחומץ ומים, משהו כמו חצי שעה, ואני אבשל אותם כ-5-6 דקות, עד שהם ממש מעט יותר רכים, ואחר כך אני אסנן אותם, לא יותר מדי לבשל אותם, שהם יישארו עדיין שלמות ולא מפוררות. אז זה כרובית גדולה, אתם יכולים מכרובית יותר קטנה, מה שאתם צריכים. זהו, הרתחתי את הכרובית, כמו שאתם רואים הסכין קצת חודרת בקלות, אבל זה לא לגמרי מפורק. ואני עכשיו מסננת ושוטפת במים קרים, ואז זה יהיה מוכן לעבודה יותר מהירה. מי שלא רוצה לשטוף, אז שיחכה עד שהם יתקררו. כך, קצצתי בצל אחד גדול לקוביות, אתם יכולים שני בצלים בינוניים, קוביות קטנות, כחצי כוס פטרוזיליה קצוצה, לתוך קערה או מה שיש לכם. עכשיו אני מכינה לי גם בשר, אז יש לי כאן עוד טחון, כחצי קילו, אתם יכולים בשר בקר, מה שיש לכם ואתם אוהבים, אפשר עוף, וזה בסדר, הכל בסדר. אפשר גם כבש, מי שרוצה בקר וכבש. עכשיו, תכינו תבלינים, מי שרוצה שן שום, יכול להוסיף. אני מוסיפה גם פפריקה מתוקה, משהו כמו כחצי כפית. פפריקה חריפה, קצת, כורכום, משהו כמו רבע כפית, או לפי הטעם. כל התבלינים זה לפי הטעם, אתם מוסיפים מה שאתם אוהבים. פלפל שחור, לבן, גרוס, מה שיש. שמן זית, כף, שתיים בערך. מלח אני מוסיפה. אני אלך על משהו כמו 3/4 כפית, או לפי הטעם. אם יש עוד איזה תבלין שאתם אוהבים, כמון, בערת, אתם מוזמנים להוסיף. עכשיו אני מערבבת את הכל. אם יהיה צורך אני אוסיף גם פירורי לחם, אם לא, לא. אז לערבב את הכל היטב. בידיים זה הכי טוב לערבב. מפשירים שרוולים, וככה זה הכי טוב. מרגישים את העיסה, וגם זה תורם ש... הכל יתאחד לנו בצורה טובה. אז אפשר להוסיף קצת, כחצי כוס חד פעמית, פירורי לחם ככה לחיזוק, או איזה כף קדושה, מי שרוצה, של פירורי לחם או קמח, או קמח מצה אפילו. בערך זה בסדר. מי שרוצה, אז כמו שאמרתי, לחזק שיוסיף פירורי לחם. כך, יש לנו את הכרוביות שהתקררו להן. עכשיו אני צריכה למלא ביניהם מהעיסה שלי. אפשר ככה ידני. איפה שנכנס אפשר לשים, אפשר גם מהצד הזה קצת.
יש פה איזה כף קדושה. כאן אפשר בין. עכשיו מי שרוצה יכול לטבול בקמח, ביצה, פירורי לחם ולטגן את זה, זה יהיה מעדן. אבל אני עכשיו החלטתי ללכת על אפייה, אז אני עוד מעט אפה אותם. בינתיים תכינו תנור לחום של 180 מעלות, אנחנו נאפה אותם משהו בסביבות ה-20 דקות. הנה פה אפשר בין גם. אז ככה אני מכינה לי, ניתן גם לקחת משהו כמו ככה קרובית קצת שטוחה ועוד אחת, ואנחנו ביניהם נרכיב מין סנדוויץ'. מי שלא יודע או מפוחד שזה יתפרק, אפשר להלביש עוד איזה חתיכה כזו כאן ולהדביק בצורה הזו, ולתבנית עוד אחת שהכנתי כמו סנדוויץ' ביניהם. אז כל אחד שיכין איך שבא לו. אני מיד אמשיך, סיימתי למלא. עכשיו אני אכין מין רוטב כזה שאני אשפוך על הכרוביות ואני יפה. אז קצת פפריקה מתוקה, משהו כמו רבע כפית, קצת כורכום, טיפה יותר מרבע כפית, פפריקה חריפה קצת, פלפל שחור לבן גרוס, טיפה של מלח, ואני אפזר גם על הכרובית לפני זה גם כן מלח. אני אלך על משהו כמו חצי כפית של מלח, שמן זית אחת, כף, שתיים, שלוש כפות שמן זית בערך. אני מוסיפה מי ברז. משהו כמו כוס אחת של מי ברז. עכשיו אני לוקחת את הכרוביות אליי, אני רוצה לפזר עליהם טיפה של מלח כי תמיד הכרוביות חסר להם מלח, ככה מלמעלה. ועכשיו ככה על כל כרובית בערך, ואנחנו כמעט מוכנים לאפות אותם בתנור. אני לא מכסה כי אני רוצה שהכרובית תקבל לי מין ככה אפייה צריבה יפה. אז כמו שאמרתי, 180 מעלות, כ-20-25 דקות עד שהבשר מבושל. כמובן הכרובית קצת צריכה להיות יותר זהובה ויפה. זהו. קדימה לתנור. חם מהתנור, פרחי כרובית ממולאים עם בשר, ירקות, שמן זית ברוטף טעים, פרחי כרובית יותר בריאים, טעימים וקלי הכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון.